ממשיכים עם הרשימה שלנו. הכותרת הערב היא 10 דברים שלנשים דתיות אסור להגיד, אז ילדים דתיים ישירו במקומן. המעמד של אנשים בחברה הדתית, באמת, לא נעים לי להתערב, אבל זה מגיע לדברים מגוחכים. אסור להן ללבוש מכנסיים, ואם הן נשואות, אסור שיראו להן את השיער. אסור להן לשיר. אסור להן לשיר. אפילו עבדים שכתפו כותנה, אם היה דבר אחד שמותר להם לעשות, זה לשיר תוך כדי. אבל לנשים ישראליות ב-2017 זה אסור, זה לא צנוע, וגברים מתגרים מזה. אז באמת, שירת נשים זה דבר מיותר, ואני יודע מה כולכם אומרים לעצמכם עכשיו. איך אפשר לשיר שירי הודיה לאלוהים רק בבס וטנור בלי אלט וסופרן? אבל הדתיים מצאו לזה פתרון, להשתמש בילדים. גם כי יש להם קולות דקים וגבוהים, וגם כי הפתרון הראשון שמצאו לסרס גברים הוא יצא מהחוק. אני אגיד לכם משהו, הטריק הזה הוא עובד לשני הכיוונים. אם ילדים יכולים להחליף את הקול של נשים דתיות, כי את הקולות שלהם הגברים כן מוכנים לשמוע, אז הנשים בחברה הדתית שאסור להן להילחם על המעמד שלהם ולהשמיע את קולן, הילדים יעשו את זה במקומן. וזאת הרשימה שלנו ערב, 10 דברים שלנשים דתיות אסור להגיד, אז ילדים דתיים ישירו במקומן. תגידו שלום למקהלת אפרוחי תושבה. ערב טוב ילדים. עשרה דברים שלנשים דתיות אסור להגיד, אז ילדים דתיים ישירו במקומן. הכל על מנגינת השיר המוכר עוד אבינו חי. כדי שהגברים באמת יקשיבו, נתחיל בראשון. שבאת בסוף עם המרפק מדליק מדי, זה אוטובוס למאה שערים לא לדובאי. זה נכון. זה נכון. מספר 2. אל תירא קלעי, גביון עם חממי, למה מעלות בצל תשמע את החזאי. אחוזי לחוטה. מספר 3. נמאס לי לפרנס, לשטוף ולחפש, על לא רמה ולא שפחה ולא כרטיס אשראי. אוקיי. אוקיי. התגובות הן כאילו בעד מה שהם שרים. זה כל כך מבלבל. כן. זה כל כך מתקשיב, אני מסתכל עליי, מה קורה פה? מספר 4. תשיג איך זה על חי, תפסיקו רבותיי, מכבדים נשים יותר בשבט המסאי. בשבט המסאי, 10 דברים שלנשים דתיות אסור להגיד, אז ילדים דתיים ישירו במקומן. מספר 5. נשארתי עבודה ובעלי החי, אז למה הוא עם רבקה על החוף באורוגוואי? זה מה שאתה אומר. רבקה גונזלס. רבקה זה כי היה שם שתי עברות לשם. אוקיי. וסורי ביילה לא נכנס. לא. אבל אורוגוואי זה מתחרז, זה פשוט מתחרז. מספר 6. עוד אחד ודי, עוד אחד ודי, די נמאס לי כבר ללדת, אין ביצית במלאי. אוקיי. היי, זה דברים שנשים רוצות להגיד. כן. לא חובה להקשיב להן. מספר 7. לא הם לאחי, לא הם לאחי, אני רק ב-12, טפלו בהם ודי. מספר 8. הרב של ילדיי, מחבק מדי, תונן אתה כי אם אני, אז הוא יעשה זכאי. אלוהים. מוגש כשירות לציבור. מספר 9. למפלגה לי נשים, לא אצביע בחיי, וכותרי ליצמן גפני, יחזור להיות גבאי. אני לא רוצה לסכסך. אני לא מבין איך זה מתאפשר שאתן לא יכולות להיבחר לשום מקום. אתה כן רוצה לסכסך, מה לא, אתה? לא, זה הצבעה חשאית, הן יכולות לשים איזה פתק שהן רוצות. נכון, אולי הן כבר עושות את זה. הוא הוריד את המשקפיים, הוא הוריד את המשקפיים כדי שזה פחות יכאב בפיצוץ שהוא הולך לקבל. ולסיום, דברים שלנשים דתיות אסור להגיד, אז ילדים דתיים ישירו במקומן. מספר 10. נמאס להיות מוכבד, כבוד את פנימה עד מתי?